תעשיית הטלוויזיה נמצאת בבלגן. אנחנו מצלמים את הרעיון הזה בנובמבר, נובמבר 2014. לא ברור מה יקרה עם ערוץ 10, לא ברור מה אם יקרה ערוץ 2. איפה היום התעשייה נמצאת? אם אתה צריך להסתכל רגע עליה מבחוץ. מה קורה שם? די בוקה ומבולקה. עד כדי כך. כן. וזה נוח להרבה מאוד אנשים ש... ש... כלומר, בעיקר בפוליטיקה, ש... שהתקשורת לא יודעת מה יקראית מחר, או מה אז התקשורת, אה, אה, ערוץ 10 וקשת ורשת וחדשות 2 וחדשות 10 ועוד, וכמובן לכל, לכל חברה כזאת יש אתרי אינטרנט, והם ו... רוצים אותכם מפוחדים. הם רוצים אותנו, להערכתי, נוח להם, לא יודע אם הם רוצים אותנו, נוח להם תקשורת קטנה. חלשה שזוחלת לעברם כדי לבקש טובות והם לא יקבלו את זה, מאיתנו לפחות. מה קורה לבית שלך ב-2020, לבית המקצועי שלך? איך אתה מעריך שהוא ייראה? אני אעשה הכל כדי שהבית המקצועי שלנו, שלי, שלנו, של 400 ומשהו עובדי חברת החלשות, אה, יישאר וימשיך וישגשג ו... אבל לא, תצליח. אני... אתה מכיר אותי כבר. <laughs> זה נכון. אני לפחות אשתדל, אוקיי? אה, אני, לא יודע, אני, אני לא יודע אם אני אצליח. אני, אני חושב שזה טירוף. אני לא מכיר תקדים בעולם שבו סוגרים... סוגרים או מפצלים. הרי מה זה מפצלים? מפצלים זה סוגרים. סוגרים את חברת החדשות. ו... ומתחילים, בסוף יהיה מין ציד צי ראשים כזה, יונית תלך עם זה וקושמרו עם זה, עם השני ורוני פה ואמנון פה. ו... זה תסריט שאני אעשה הכל כדי שהוא לא יקרה. כי עזוב אותנו, עזוב את הצופי, עזוב את הרייטינג. מה המשמעות של לקחת ערוץ מצליח כמו ערוץ 2 וערוץ... וח... וחברה מצליחה כמו חברת החדשות של ערוץ 2. ולהחליט יום אחד, שהשלטון יחליט יום אחד, שזה לא טוב. זה לא טוב. עכשיו, בשום שלב אני לא אומר שצריך להיות מונופול. נהפוך הוא. אני, לכ... לכן אסור שיסגרו ערוצים, ו... mm. אבל, אבל מאידך גם, גם זה משרת מישהו כשמחלישים כש... את זה, כשסוגרים אותנו, מחלישים אותנו, מקצצים אותנו, מפצלים אותנו, וכי איך שתקרא לזה.